שלום לכולם, ערב טוב, מוצאי ט"ו בשבט. כפי שרב נתנאל אמר, אני אחלק את הדברים שלי לשניים, מה שנספיק, לא נספיק את כל הדף הזה כאן. מה שביקשו ממני, על התורה שיצאה מעזה, וגם שאלות הלכתיות. על שאלות הלכתיות יש התורה בארץ חלק ז', יש שם מאמר של הרב יואל פרידמן ועוד אחרים שכתבו. ואני חיפשתי על התורות של עזה, רבנים, תלמידי חכמים, שכתבו דברים בעזה. ומצאתי דברים יפים. אז כולם מכירים את... זאת אומרת, כמו שנאמר כעת, היו קהילות בעזה, עד לפני למעלה מ-100 שנה הייתה קהילה יהודית בעזה, וקודם לכן, ולפני 450 שנה הייתה גם כן קהילה מאוד ענפה, וחלק גדול ממה שאומר זה בשנים ההם, לפני 400-450 שנה. אני לא יכול להתעלם רק מהדברים של השבוע האחרון, שפתאום אנחנו רואים תמונות מגוש קטיף, מנווה דקלים, עכשיו בדרך גם שלחו לי, עוד לא הספקתי להסתכל, זה מאוד מרגש. צריך לדעת שהייתה קהילה יהודית גם בגוש קטיף, לפני 19 שנה, אז המספר הזה 19 שנה, מזכירים אותו הרבה, אבל תדעו שמספר מעגלי, יש לנו, כולם מדברים מגוש עציון, כפר עציון, חזרו אחרי 19 שנה, אבל חזרנו לירושלים. ובין מלחמת השחרור לבין מלחמת ששת הימים היה 19 שנה. וכ"ח אייר זה יום כיבוש ירושלים, זה גם היורצייט ויום ההולדת של שמואל הנביא. כתוב במדרש בילקוט שחנה הייתה עקרה 19 שנה. כתוב בילקוט בתחילת ספר שמואל. אז אנחנו גם עכשיו בשנה 76 של מדינת ישראל, המעגל הרביעי של 19 שנה. אז יש פה המון מחשבות, 19 שנה של שנות... עיבור, כן, נגוח חזה, 19 שנה. יש פה כל מיני חשיבות מאוד מעניינות. אבל בואו נחזור אחורה. נצביע על דברי תורה שאמרו בקהילת עזה, וגם מה שנספיק כמה שאלות הלכתיות. אני אתחיל דווקא לא מרבי ישראל נג'אר המוכר, הריבון, שבעזרת השם נשאיר גם מחר בערב, אלא רבנים אחרים שהיו שם. הראשון שבחרתי לדבר עליו, זה דברים של רבי הרב אברהם אזולאי, שהוא הסבא... של הסבא של החידה. זאת אומרת, החידה היה הבן של הנין שלו. ואיך זה קשור לעזה? הוא היה בחברון, והייתה שם מגפה, ומשם הוא עבר לירושלים, והמגפה הגיעה לירושלים, אז הוא ברח לעזה. הוא מתאר שם שמקום מאוד יפה, ויש פה גנים, ואוויר טוב, ושפת ים, ומה שאתם רוצים. ושם הוא כתב את הספר הזה, שהכל כולו עוסק בענייני ארץ ישראל, והוא קרא גם לספר חסד, הוא כתב את זה בהקדמה, חסד אברהם, על החסד שברוך הוא עשה איתו, שהציל אותו, והוא ניצל מהמגפה, שם הוא כתב את הספר. יש לנו דברי תורה מאלפים, ככה, זה נשפח ממש שבח ארץ ישראל מכל מיני כיוונים, וזה גם השמות שהוא נתן, חסד, והמעיין השלישי, ונהר כ"א, זה לא אות ופרק, זאת אומרת, גם הוא קרא, זה לא מקובל כל כך, סעיף, פרק, וכן הלאה. מה? מעיין, ויובל, כן, זה מאוד יפה שם. אז בחרתי משהו פרשת שבוע. אנחנו נקרא בשבת בעזרת השם על המן. בני ישראל הלכו את המן 40 שנה עד בואם ארץ מושבת, את המן הלכו עד בואם ארץ כנען. ואכן כן, כך קרה, בספר יהושע כתוב, ויאכלו מעבור הארץ ומחרת הפסח מצות, שאני מפסק לפי תוספות, וקלוי בעצם היום הזה, וישבות המן ממחרת באוכלה מעבור הארץ, ולא היה עוד בני ישראל מן, ויאכלו תבואות ארץ כנען בשנה ההיא. אז מיד אחרי שעוברים, מפסיק המן. שואל רבי אברהם אזולאי, הנה יש לה הקשות, למה בארץ יקרה ממנו המן רוחני? למה זה יפסיק? מיד יש שנכנסו, כמו שנאמר בפרשה, עוד 40 שנה, מיד שתגיעו, תיק, ייפסק המן. מה קרה? למה זה מפסיק? מה רע במן? אפשר לדבר עכשיו על המן באריכות רבה, לחם אבירים, לחם שמימי, איזה טעם שאתה רוצה בו, כל זה כבר בפרשה בלי סוף, יש על הדברים הנפלאים שיש במן. עונה רבי אברהם אזולאי ככה, ויש לומר, כי הטעם הזה הוא כי במדבר אין פירותיו כדאים לקבל את רוחניותה של הקדושה. כי אין גוף טמא נעשה כלי לקבל רוחניות הקדושה. במדבר אין מה לאכול, זה לתופעה ניסית אגב, הולכים 600 אלף אנשים במדבר. כמו שכתוב בתורה, יאכל בצקע, שמחה בבתם מעליך, ויש להם אף אחד לא קר, ואף אחד לא חם מדי, ויש מספיק מה לאכול, פילי פלאות, אבל זה מקום של טומאה, צריך להכיל אותה משהו שמימי, בא לי מלמעלה. אבל איך שנכנסים לארץ, אז מאחל את הארץ ברוך הוא מן מן השמיים. אמנם, פירות ארץ ישראל הם על ידי הקדושה, ואותה רוחניות שהראוי למן, נתלבש בפירות הקדושים ההם, והכן לא היה מן בארץ ישראל, כי אם במדבר. והפירות של ארץ ישראל, זה ארצי אמנם, אבל יש בה אותה קדושה שיש בה מן, לחם שמימי, לחם אבירים, בא מלמעלה. עכשיו, זה פשוט צומח מלמטה, זאת אומרת, אנחנו אוכלים
אוכלים קדושה, קיצור, זה כל הסיפור, האדמה הזאת קדושה, האקלים של ארץ הקדוש, אוויר עד ארץ ישראל יש בו קדושה, וגם כשאנחנו אוכלים פירות מהארץ שגדלו בארץ ישראל, נכון, אנחנו מפרישים תרומות ומעשרות, ומעניקים לדבר הזה קדושה, זאת אומרת, זה לא סתם פירות שגדלים כאן, כן, יש, הרב דרוקמן, זיכרונו לברכה, כתב בספר שהוצאנו לפני 20 שנה בדיוק, נטיות הארץ, יש לו מאמר על פירות ארץ ישראל, זה משפט שתפס אותי מאז, אני אומר, הוויטמינים של הפירות בארץ ישראל זה כמו במקום אחר, אין הבדל, יותר טעים, פחות טעים, זה לא הסיפור. אבל יש ויטמין נוסף, עכשיו אני מוסיף, ויטמין Q או K, קדושה, זה הוא לא כותב, זה אני אמרתי את ה-Q או את ה-K, ויטמין קדושה, צריך לדעת שזה ככה, הוא אומר, זה המן שהיה במדבר, 40 שנה התרגלו לזה, ועכשיו זה בארץ ישראל, כיוון מאוד יפה. התחלנו פרשת שבוע, דבר נוסף ממנו, רב צודה מזכיר את זה הרבה פעמים, אז הבאתי גם כן, כל הדבר בארץ ישראל נקרא צדיק, הגם שאינו צדיק כפי הנראה לעיניים, כי אם לא היה צדיק, הייתה הארץ מקיאור, כמו שכתוב, ותהיה הארץ ותשביה. אבל כיוון שהארץ אינו מקיאור, בהכרח הוא נקרא צדיק, ואף הוא בחזקת רשע. אז הוא צדיק או רשע? מה הולך כאן? זה שהוא גר בארץ ישראל זה נפלא, אבל הוא רשע, אנחנו מכירים את ההתנהגות שלו. אז רב צודה הסביר אותו, אני חוזר על זה הרבה הרבה פעמים, במילים שלי כתבתי את זה, מבחינה פרטית הוא רשע, כי הוא רשע, כולו מקיים מצוות, הוא עושה דברים שלא צריך לעשות. המבחינה כללית הוא צדיק, למה? כי הוא מחובר לכלל ישראל. זה דורש הבנה מורכבת, הצדיק מצד הכלל, אבל אתה רשע מצד הפרט שבך. זאת אומרת, יש איזה מעלה על אותם אנשים, המרדור אפשר להוסיף הרבה הרבה דברים, אבל הכיוון היסוד הוא כבר מופיע אצל רבי אברהם אזולאי. עוד ספר שהוא כתב שם בעזה, נקרא בעלי ברית אברהם, שזה אברהם אבינו שגר שם באזור, אבל לפני ששמעיה מלא אברהם, גם כפרשה שלנו, זה יש לו דיוק מאוד יפה. ואיר משה לעם, אל תראו, התייצאו וראו את יושעת השם אשר יעשה לכם היום, כי כאשר יתם את מצרים היום, לא תספו לראותם עד עולם. אז הוא שואל, אבל לא נסקרת הים היה למוחרת. הם נמצאים, הם רואים, מפחדים, הים קדימה, המצרים אחורה, הדברים מפורסמים. אומר, לא נסקרת הים היה למוחרת, מה זה היום? אז הוא אומר ככה, נראה לי ישב על פי המחילת הדרבי ישמעאל, התייצאו וראו את יושעת השם. אמרו לו, זאת אומרת, העם אומר למשה רבנו, אי מתי? אמר להם למחר. אמרו לו, משה רבנו, אין לו כוח לסבול, לא יכולים יותר. התפלל משה, זה ציטוט של המחילתא, התפלל משה באותה שעה, והראה להם קדוש ברוך הוא, תורמיות תורמיות של מלאכי השרת עומדים עליהם. יש הגנה שמימית. לפי זה, עכשיו זה הפשט שלו, לפי זה פירוש הפסוק, התעצבו וראו היום את ישועת השם אשר עשה לכם מחר. עכשיו, מה החידוש שלו? המילה היום, שבפעם השנייה, מתייחסת למילה הוראו. כאילו פעמיים יש פה היום, אבל היא הולכת אחורה. אם היה פה לוח, הייתי מצייר לכם כמו מורה לתנ"ך, עם החיצים, אחורה, קדימה. רבי יעקב הגיע. שלום עליכם, הרב אריאל. אז זה חידוש מאוד מאוד מעניין. המילה היום מתייחסת למילה, ראו, אמר למשה רבנו, ראו היום את אשר יעשה לכם מחר. אז באמת כך הוא יישב את ה... כביכול את ה... לא סתירה, אבל אתה... נבוא רבי ישראל נג'רה. מכירים אותו באמת המון שירים, המון פיוטים, שאנחנו באמת שרים אותם, ו... זה מופלא שיושב יהודי בעזה באותם שנים ומחבר דווקא פיוט, הוא לא עושה כל כך בשבת, הוא נכנס לסדר שלנו בשבת, בארמית, כולם שרים אותו, הוא בארמית, שיש זמירות של שבת בעברית, אפשר להבין, אפשר לפרש, מה זה יונה מצא בו מנוח, קל להסביר, פיוט בארמית, ועושה בעיני עם ישראל, לא כל כך בשבת בכלל, זה מפליק של עצמו, אבל היה לו את הזכות. אז הוא כתב, מצאתי גם, שהוא כתב פירוש, זה בחוברת, פירוש לברכת המזון, ושם פירוש מילוני, ויש לו גם כל מיני רעיונות, זה על דרך הקבלה, משהו שאפשר להבין אותו בצורה פשוטה, יפה, מצא חן בעיניי. לא הכרתי את זה, אני מודה, בזכותכם הכרתי את החוברת הזאת, וראיתי מי שכתב, שכשם שבעמידה אינו רשאי לזוז ממקומו, כך בברכת המזון לא יזוז ממקומו, צריך לשבת בו ב-18, לעמוד. וכן אמר בגמרא, וכן פסק הרמב"ם, שלא יאמר אותה כשהוא מהלך ולא מוטה על צידו, אלא יושב ומברך. זה נכון, שכתוב שאסור לזוז, ממש כמו 18, זה חידוש. זה אומר חידוש שלו. ואני אומר שיש לברכה על הזו, ברכת המזון, יתר שאת על עמידה, יותר מאשר תפילת עמידה. מה? בשני פרטים. כי התפילה, למדו אותה מפי השמועה, לבית את השם כולכם ועודו בכל ובכם, איזה עבודה שיבלה ואומר זה תפילה. לא כתוב מפורש, בלי כזה שעון המחורת, רמב"ם ורמב"ן, דאורייתא דרבנן, ורבי ימי צרה, המחורת לידועה, אבל זה נכון, בתורה לא כתוב את המילה להתפלל, כתוב לא עובדו בכל לבבכם, ואז שם זה אסמכתא, או זה ממש מחובה מהתורה, אבל כתוב את זה, אבל לא כתוב בצורה מפורשת. אבל ברכת המזון אומר, בעת דכתיב, ואכלת ושבעת וברכת.
מפורש, זה היה בקעת המזון דורייתא, על זה הם ויכוח, הם מחלוקת, כולם מסכימים. כל הברכות האחרות, כמו שגמר אומרת, ברכות שם, שקס לגדולה תקנו, לישראל קדושות, ברכות והבדלות. אז זה פשיטה, זה בקעת התורה, זה ברור. לכן זה מעלה, זה ברור שבקעת המזון דורייתא, התפילה אפשר להתווכח, אבל זה אחד. עוד עילוי אחד, בנוסח שלו, גם מעניין, נוסח הברכות אשר הכנסת הגדולה תקנו, שהם אחרונים. ונוסח בקעת המזון, אז קדום יותר, תקנה משה רבינו, ויהושע, ודוד, ושלמה, וגם עלי בבית דינו. הוא כמובן מתכוון לגמר בברכות, אמר רב נחמן, משה תקן להם ישראל בקעת הזן, בשעה שרד להם מן, שרבינו זכותו המן, כמו שגמר בתענית אומרת. יהושע תקן להם בקעת הארץ, כמובן שנסו לארץ, דוד ושלמה תקנו בני ירושלים, דוד תיקן ישראל עמך וירושלים עירך, ושלמה תיקן הבית הגדול הקדוש, ואתה אומרתי ביבנה תקנו נגד הורגי ביתר. אז אומר, זה, כאילו זה עבר תהליכים, אנחנו מכירים את הסדר של בקעת המזון, אבל זה משה רבינו ודוד המלך ושלמה וכן הלאה. לכן הוא מעניק אפילו משקל, זה מאוד מעניין, מעניק משקל מאוד מאוד חזק לבקעת המזון, במובן מסוים אפילו יותר מאשר תפילה, תפילת עמידה ותפילה בכלל. זה הבאנו מדברים שלו. היה אב ובנו שהיו פוסקים דיינים בבית הדין בעזה, רבי אליעזר ארחה ורבי יצחק ארחה. אז באמת יש שם בשו"ת שיצא, מכון ירושלים הוציאו אותו, יש שם תשובות, אפשר להיכנס לסוגיות, חסיפסתי דברים שאפשר להגיד פה בציבור, בני גיטים וקידושים ופיקדון וצבאות ושבועות וצדקה ושליחות ומקווה, סוגיות ככה למדניות למדניות. מצאתי תשובה שם מהריטץ, זה באותה תקופה, יום טוב צהלון, שהוא התכתב, הוא קשור, מה הסיפור שם, אז סיפרתי את זה פה בקצרה, אדם נשא אישה במצרים, טעות ה' במקום ב', הסתבך בחובות, ויחד עם אשתו הם עברו לעזה. אחרי 5 שנים פרצה מגפה בעזה, והאישה שבה למצרים, ובעלה אמר לה שהיא תשוב אחר כך אחרי שתעצר המגפה, והיא הסכימה. עכשיו נעצרה המגפה, והיא שכחה לו לחזור, עכשיו הוא שלח לה בואי תחזיר, אין מגפה, אתה יכול לחזור לפה. אמרה לא אשוב עוד מארץ מצרים, כי ארץ מולדתי. המשפחה שלה הייתה משמה. ואתה השעות שהיה לאיש ממנו, ניתנו, עם הדין עמו, אחר שאין לו דירה במצרים, מפני החובות שהוא חייב שם, הוא לא רוצה לחזור כי הוא עכשיו שם הרבה כסף. ולא עוד, אלא דיין לו מחיה שם. בארץ הזאת, בעזה, ברוך השם, פרנס ברווח. עכשיו, זה, שזה הבאתי את זה. וגם יפה הגיד לנו החכם הנעלה, הרב אליעזר ארחה, בית דין שבעזה. זאת אומרת, הבעל כנראה פנה לרבי אליעזר ארחה, שכתב עם האישה, כי התרבה פעם ושתיים, ושכה לאמור, כי אין רצונו לשוב ולעבוד. עכשיו, תראו, ואם רצונו לישא אישה אחרת, יישא. אמנה אחר עדה בנו גרשום והכל, אבל מצדי שישא, לא רצה גט, שישא אישה שנייה. לכן מעתה נתן לו רשות לישא אישה אחרת עליה בחייה. מעניין, התשובה הזאת, אבל יש כזה דבר. אז זה כיוון מאוד מעניין. זה 3 רבנים שהיו לפני 400-450 שנה בעזה. אני קופץ 100 שנה, לפני 100 שנה. הרב ניסים אוחנה, סוף ימיו הוא היה הרב הספרדי של חיפה. היה בחיפה מתפשין זין עד תפשין כב, 15 שנה. בגיל מאוד צעיר, זה שלי החידוש גם, הוא היה רב של עזה 5 שנים, משנת תפש סמיך זין עד תפש שעין ב'. זאת אומרת, זה לפני כמעט 120 שנה הוא התחיל, היה בן 25, והוא בנה שם מקווה וסידר בית קברות, הוא גם מספר שם, בחוברת ששם לקחתי דברים, אז הוא מספר שלא היה שם מקווה, איפה אנשים היו טובלות, הולכות לים. על בחורף קר מאוד, וגלים והכל, והיו צריכים לעבוד אותם, כי גם כנראה החבר'ה שגרו שם, פחדו שיתרידו אותם, ועשו להם כל מיני בעיות, רבנים צריכים לעבוד אותם. אז הוא בא לשם וסידר מקווה. יפה, ויש שם בית קברות, אנחנו מכירים. אחר כך הוא, אשתו נפטרה, אז הוא עזב שם, והיה בארצות הברית, התחתן שם עוד פעם בקהילת החלבים, אחר כך הוא עבר, היה רב של פורט סעיד במצרים, ואחר כך קראו לו הרב אלישע, לא זוכר מי זה היה, קראו שיבוא להיות הרב הספרדי של חיפה. עכשיו, הוא, ועדתי, יש לו ספרים, גם לחוצה רחוק מאפשר גם לראות אותם, יש לו על הבבות, יש לו שוט, מאוד יפה. ומה הוא כן עשה שם במצרים? בעזה הוא מספר סיפור מאוד מעניין. המיסיון הקים בעזה באותם שנים בית חולים. וטוב, אנשים התחילו שם לבוא לשם, אבל הם לא עשו את זה רק כשהם רוצים לרפות את האנשים, הם התחילו לשטוף להם את המוח עם המיסיון שלהם, לדבר נגד הקוראן. השייח שהיה שם בעזה, שייח אל אלה, ניקח שמו, הוא לא יודע מה לענות להם. ואז הוא בא, הוא אומר, פעמיים בשבוע, היה בא אליי, עם כל מיני שאלות בתנ"ך בעיקר, ושאני אשיב לו, והיה רושם בערבית את התשובות שעניתי לו. בסוף הוא השאיר את כל המחברת אצלו. עכשיו, אחרי פטירתו, זה יצא, הנכד שלו הוציא את זה, זה חוברת, נכונת כתיבה כזאת ישנה, אותיות כאלה. אני קראתי אותה, זה ריתק אותי,
זה בקיאות מדהימה בתנ״ך ובחז״ל, בישעיהו, בדברי הימים וככה, וכמה מי המשיח ולא המשיח, זה כל השאלות האלה שמעין תמיד הנוצרים. בקיאות מדהימה, בחור בן 25, 26, ועונה לו. עכשיו, הוא השאיר את כל המחברת אצלו בסוף, כי הוא היה צריך לדבר שם בדרשות שלו, להגיד לציבור, למה הנוצרים לא צודקים. ואז הנכד הוציא את זה, תרגם את זה לעברית, ויש שם, וואו, חומר אדיר, באמת בבקיאות מדהימה בתנ״ך, בלי לפלאות, זה פשוט נפלא. אז הוא קרא לחוברת הזאת, דם השלישי לאפיקורס, השם הכי פשוט. סתם בחרתי מעמוד 33, המשיח האמיתי עולה בישעיהו י"א, כן, עצר משורשה וכו'. ושם מבואר היטב, כי צריך שיהיה מזרע אנשים, שהם טענו שהוא בא מלמעלה. וכן כל האותות של בימיו, כולם מבוארים בפרטות אחת לאחת, כדי שלא יטעו אותם משרי השקר שבכל דור ודור. אפשר לקחת בכל מקומות. מה שעוד מעניין, לא יודע אם זה קשור או לא, אולי היה לי זמן לחפש, אז זה שהוא דק שם לקשות על המקווה, כמה שנים, תראו על עמוד השני, כמה שנים אחר כך, הרב זצ"ל, באגרות הראייה יש 100 שנה בדיוק, כמה חודשים. ואב מר חשוון תרפש פי דלית, יכול להיות ידידי הרב הגולם מפלא, נכבד מערם גולם, לא יודע מי זה היה, שוב, שולחת עבודי בקהילת עזה, זה מאוד מעניין בעמוד השני, מאוד אני מכיר לו תודה על הפרטים המפורטים של מכתבו, וכל אני מפרטי הקשרות והקשור שבקהילת הקודש בעזה תיבנה ותיכונן, יש שם עד תרפת, תחזקנה ידיו למעשה הטוב והחיזוק כאמור לבנייני הקשרות בקהילה הנכבדה, השם ישמור יצריהו, ויפה עשה כבודו בהזמינו את ידידינו הרב הגאון אהרונסון מיפו, שהוא הרב שלמה אהרונסון שאחר כך, או כבר אז בעצם, באותה שנה כבר, שנה קודם. הרב של תל אביב. של תל אביב, עדיין יפו, למרות שכבר יפו אחוז עד בית קיימת 15 שנה, לפי החשבון, אחוז עד בית קיימת 15 שנה, עדיין הרב של... מה? מסעד משה, כן, רב אהרונסון מיפו, שהוא היה רב של תל אביב, אני חושב שאז הוא התחיל, שנה, שנתיים קודם, הזמין אותו מתל אביב לעזה כדי לבדוק אם המקווה בסדר. מסתום איזו אותה מקוואות שהרב אוחנה הקים וכו'. אז זה מאוד מעניין ככה הסיפור. טוב, לגבי ענייני ההלכות אני אקצר, כי באמת הדברים בסך הכל הם ידועים ונפלאים, אז יש תשובה של הרדב"ז, שאלה מעזה. הרדב"ז היה פה בארץ, היה במצרים, חברון, צפת, ברוך השם, אלפי תשובות יש לו. תשובה אלף, קופי, שאלה מעזה, ילמדנו רבנו, בני עזה חייבים להפשת אומות ומעשות, בני שצת אנשים שיש להם קרקעות, הכלל, קיצור, שאלה אם מכלל ארץ ישראל עניין זה או לא, נראה תשובה ודאי שהם חייבים, והכל מסביר שם את כל הדברים שהם ידועים אצלנו, לא נחזור עליהם עוד פעם, כפיית איש את אשתו לגור בעזה, תשובה של המערית, רבי יעקב אריאל שנמצא פה כתב, זו תשובה ארוכה, פירק אותה ל... פסקה פסקה בשוט בעולה של תורה חלק ד' אז הנה תשובה מעזה שנת ה' עזתה שנת ה' שינון ז' תעשו אנחנו תו שין פי ד' תעשו לבת החשבון זה 400 ופלוס שנים מאיש אדם שהסתבך שם יכול לקוף את אשתו משנה שם הסוגיה בסוף מסר כתובות קופים לעלות לארץ ישראל לאשת האישה זה מאוד מעניין אין איש הזה יכול לקופה לשבת בעזה גם כן ממצרים, אחד הדין הזה נחשבת מארץ מצרים, שיטה מחות אחרת, ועוד עזה לגבי מצרים כמו מכרח לעיר, קיצור יש פה המון המון דברים, חלקו עליו, העירו לו, ציינתי למעלה, מור וקציעה, שעות מלכו, אבני נזר, באמת הרב אריאל כתב איזו תשובה ארוכה בספר שלו, ופירק אותה לגורמים, היא מאוד מאוד מעניינת. יום טוב אחד בעזה, כידוע, בחוץ לארץ עושים יומיים, בעצם יום אחד, איפה קו הגבול עובר, הרלב"ח, חקרתי דעת מנהג עזה, ואמרו לי, שביום הראשון של חול המועד, שהוא יום השני לחג, אז קוראים את הקריאה של חול המועד. אז מכאן תאמין שעושים יום אחד. הרב יושיהו פינטו, שהוא נבחר מכסף, בני חול הבאים לדור בירושלים, ובאים דרך עזה, הדרך. ועושים יום טוב אחד כארץ ישראל, ופגע בהם יום העצרת. הם צריכים לעשות שני ימים כמקום שיצאו משם. עד הגיעם לירושלים מחוץ צפצה, או יעשו יום אחד כבני עזה. זאת אומרת, ההנחה היא שבעזה עושים יום אחד. כי יום שעשו הרגל בה, בסחרו מן השמיים, תשובה, כיוון שהגיעו ליישוב שנוהגים ביום אחד, נוהגים שם יום אחד, וכיוון שדעתם לחזור לחול. אז הם צריכים לנהוג במנהג המקום ולא זה. במאמר מוסגר, אמרתי למוטי מקודם, מוטי שומרון, עכשיו, המרצה, איפה הדובר הקודם? תרים פני, עדיין, תפעמי, הוא הלך כבר. הוא דיבר על מנהלת תקומה, מוטי במושב תקומה, תראו מה זה, איך מושב תקומה נהיה עכשיו מלאלת, לא... אז במוצאי יום כיפור תש"ז, מוצאי יום כיפור תש"ז, קמו 11 נקודות יישוב בנגב, והיו גם משב תקומה ובאות יצחק, כמה עוד דתיים? לא, דתיים. כפר דרום. וכפר דרום. ואז היה טיקוצ'ינסקי שהריץ מכתב לרבנים, מה עושים יום טוב שני?
ארץ מדבר, הגיעו שלוחים, לא הגיעו שלוחים, שיטת הרמב״ם, שונים אחרים זה אחרת, הוא כותב שם בספר, בספר שלו, בעיר הקודש והמקדש, שהוא שלח מכתבים ל-18 רבנים שהיו אז בארץ, מה דעתה, הוא בספר שלו מפרסם את שני הרבנים, שלושה, שני הרבנים הראשיים, הרב יצחק ברוזיאל ואת החזון איש, אני באחד המאמרים שמצאתי עוד, הנחתי מי יודע יכול לשלוח, מצאתי עוד כמה תשובות מאוד מאוד מעניינות, הרב פרנק והציציליאזר ועוד אחרים שהוא שלח להם, אז באמת זה היה מקום יישוב בנגב, שהם יושבים את הנגב שאין שם יישובים, אבל עזה היא בתנ״ך כבר מופיעה, זה לא מסתום הגיעו השלוחים, ההנחה היא שזה יום אחד, ולכבוד הרב אהוד הבאתי את הסבא, הרב עובדיה הכי טוב, איך דאגתי? הרב עובדיה עדיה, הדבר השאלה ביישוב החדש בארץ ישראל, מקום שכבושו עדי צבא הגנה לישראל, בפרט במקומות שלה בהם יישוב מעולם, נשאלת השאלה איך התנהגו בעניין יום טוב של גלויות, אז אומר, עזה, העידו כבר הרבה, שזה זה, למרות שעזרו את היישוב, אבל עזה המסורת שזה יום אחד, אז זה רק מלמד שיש שם חיים יהודיים, והייתה קהילה, והם עשו שם יום טוב, והיה שם עצרת, כמו שראינו קודם, או חולמו יצוקות, יש חיים, אבל זה יום אחד, עושים יום אחד, כי בעניין הזה זה ארץ ישראל, למרות שזה, הקריטריונים לגבולות של יום טוב שני, זה לא הקריטריונים של יוצאות להיות בארץ, ולא לא בהכרח אותו דבר, אבל, ואחרון, אי אפשר, אם זה היה שנה רגילה, הייתם מדין 30 יום לפני הרגל, השנה שלה מעוברת, צריכים מדין 60 יום לפני הרגל, אז זה קריאת מגילה בעזה, ובכל זאת קשור גם לט"ו בשבט, כי הרב יששכר בן סוסן, תיקון יששכר, הוא זה שכתוב בצו הסיפור של תחילת פירות של ט"ו בשבט, אז הנה גם הוא תייחס לעניין הזה, והמקומות שקוראים מהם מגילה שני ימים, מפני שספק עם מאות עם כרכים, שמענו שכך נוהגים גם בעזה ובדמשק, שיום אחד קוראים, הבאתי את התשובה, את המשפט המלא, אני רואה, טוב. הרב אליסר, הנה בפורים כבר שלום היה אסור בעזה, והוריתם שגו שני ימים, צריך לא, יומיים, עשו שם ראשון ברכה ושני בלא ברכה, וכמו שכתב בספר תיקון יששכר, רב יעקב אריאל גם כתב את זה תשובה ארוכה ויפה, והאחרון נביא באביגדור, שזה משהו לימים שלנו, היישוב נצרים, סמוך ונראה לעזה, כבר דנו יקרות לטבר, עוקב אנשי עזה עצמם, הערים המסופקות כדעת פעת השולחן, יש כבר ביו דלת, אבל לפי החזון איש, אף מקומות סמוכים בכלל הספק, אם כן היישובים לעזה, יחזרו לקרוא בטבר. הם לא עשו את זה בנצרים, אבל לא משנה, עשו בזמן כפר דרום, הרב שמעון בירן, זיכרונו לברכה, כתב על זה גם כן, בכתב יד, אני בספר שלי, היה מילואים בעזה, והוא שאל את הרב, נכון? הרב זוכר? הרב שמעון בירן שאל את הרב בזמנו על, על קריאת מגילה בכפר דרום. עכשיו הוא לא זוכר. החיילים, כן. אז הוא כתב, הוא היה מילואים בעזה, הוא כתב, ובזמנו אשתו, מיכל, נתנה לי את המחברת שלו, וכשהוא סיכם את זה, הוא לא פרסם את זה, זה הראתה לי, ובספר שלי הוצאתי את זה. אז בכל אופן, ואז הוא כותב שמוד מהם, ועוד יש להסתפק בזה מתיים שאין היום 10 בטלנים בעזה. טוב, זה לפי הגמרא, אין שם בטלנים, יש לנו דברים אחרים שהם עושים דברים לא טובים. קיצור לעניין, בואו נסכם, עזה זיר, חיה, תוססת, היה שם קהילות יהודיות, יש שם רבנים, היה שם תורה, היה שם הלכה, היו פסיקות, ובעזרת השם, אחרי זה, זה לא מקום פשוט, המקום הזה, הפלישתים זה, לא הלכה מלואים דרך ארץ פלישתים. הוא מלחמה בשער מצרים, זה מה שנקרא בשבת, זה האזור הזה, זה לא פשוט, הם ביאו על קו התפר, מה שהשם שמואל מסביר, נגיד בעל פה, הם ספגו גם את התומה של ארץ מצרים, וגם את הכנענים, את העובד אזור של הכנענים, ולכן לעבור דרך שם זה לא אותו, זה סיבוב דרך הנבא, יקבלו את התורה וככה ייכנסו לארץ ישראל. הייתה שעה, יש שם חיים יהודיים, יש שם רבנים, היו פסיקות, היו קהילות, בעזרת השם, נשוב לזה גם.